תראה, יש אחת שלא מתגייסת אל המערכה לטובת נתניהו. אתה מבין, התבוסתנות הזאת, החתרנות. ממתי אופוזיציה אמורה לא לשרת את הממשלה? זה ממש חרפה. בוא תראה את הפוליטיקאים בימים האחרונים. עוד לא השגנו את ההרתעה שאנחנו זקוקים לה, עוד לא הגענו למצב שבו החמאס מבין שכך זה לא, אנחנו לא מוכנים להמשיך. אין שום אפשרות שאנחנו נחזור למציאות הקודמת של מה שנקרא בטעות טפטוף, אבל למעשה זה היה רקטות מדי יום. אני מציעה לשר דיכטר שירגע, ובכלל גם לחברים שלו השרים, ושלא יחממו את הגזרה ושלא יחממו את האווירה, אז אני מציעה שתרגע, הולכים לבחירות, לא צריך לחמם, לא צריך, אנחנו יודעים איזה מחיר דמים כשמנהיגות שמוליכה שולל את הציבור בסוף למה היא מובילה. חברת הכנסת זהבה גלאון, האם הביטוי שקט יורים לא מוכר לך? האמת שהוא מוכר לי, רק אני לא מאלה ששוחים עם הזרם. פעם אמרה שולמית אלוני, רק דגים מתים שוחים עם הזרם. אני מאלה ששוחים נגד הזרם, ואני גאה שהמפלגה... כמה אלקטורלי זה התכונה הזו? אני חושבת שזה יהיה מאוד אלקטורלי, וזה גם אני לא עושה חישובי בחירות, נדב. את היחידה בערך. יכול להיות. אנחנו מפלגה אידיאולוגית, ערכית. אני חושבת שהמושג הזה שקט יורים, בעיקר כשאני מסתכלת על גורמי האופוזיציה האחרים, בעיניי הוא מחפיר, לא צריך להתייחס. אשר תמיד, לא צריך ללכת עם הקונצנזוס, צריך להיות נאמנים לעמדות. אז אני חייב לשאול, אז בוא נדבר על העמדות. אוקיי. את ראש הממשלה, יורים ומתווכים את סדרות, את אשקלון, באר שבע, ועד קידומת 03, כולל. מה את עושה? מדברת עם החמאס, עם מי? קודם כל, אני מודה לך שנתת לי את האופציה להיות ראש ממשלה, אני מודה שעד רגע זה... אני היחיד שייתן לך אותה. כנראה, כן. אבל אני בנימה רצינית, אני חושבת שראש הממשלה בארבע השנים האחרונות נהג במתינות ביטחונית, בסרבנות מדינית לטעמי, אבל במתינות ביטחונית, כשנפלו כל הרקטות והפגזים והטילים על תושבי הדרום, וזו באמת הייתה מציאות בלתי נסבלת. אבל הוא נהג באיזשהו סוג של איפוק. וזה לא עזר. זה לא עזר. מה קרה בשבועיים האחרונים שפתאום זה הביא למצב שזה הביא? אז אנחנו צריכים להשלים עם גזירת הגורל שנקראת ירי טילים. בוודאי שלא, בוודאי שלא. אני חושבת שלמדינה יש זכות מלאה להגן על התושבים. נו, אז זה מה שהוא עושה. לא, המחלוקת שלי עם ראש הממשלה הייתה לגבי האופן שבו יש את הזכות הזאת. תראה, בסוף הגענו לאותה נקודה שאנחנו אמרנו ביום הראשון. בסוף מדברים, אני הצעתי לראש הממשלה כבר אז, אני גם צלצלתי ל... מה זה כבר אז? מיד אחרי החיסון של ג'אברי? כן, אני הצעתי לראש הממשלה ולשר הביטחון, דיברתי איתו באופן אישי, אני צלצלתי אליו ואני אמרתי לו, אנחנו יודעים שכל חיסול כזה גורר הסלמה, ואני הצעתי, תעזרו במצרים וגורמים בינלאומיים, תביאו להפסקת אש, להסכם ארוך טווח עם החמאס לגבי הסדרה. זה אבא גלון, וזה כל השוק שיש לעמדה שלה? חמישה, שישה מנדטים ביום הכי טוב? קודם כל, תראה, אני בכלל חושבת שהמדיניות הזו, שאם אנחנו מחסלים וחושבים שיבוא שקט, היא מדיניות לא נכונה, כי אחרי כל חיסול בהסלמה ראינו כבר כשחיסלנו. האם יש לזה רייטינג? האם יש לזה מנדטים? לדעתי, כשנלך לבחירות, אני חושבת שהעמדה שלנו, שהיא עמדה ערכית, מצפונית וצלולה, שלא נסחפת, לעמדה הזו יהיה הרבה יותר מנדטים. איך את רואה במבט מפוקח לאחור את תוכנית ההתנתקות? אני רוצה לומר לך... נגיד, אם היינו יושבים היום במורג ובנצרים, מצבנו הביטחוני היה טוב יותר אולי? אני לא חושבת. או קטיף, גדיד, גני איתם. אני לא חושבת, תראה, יש איזושהי נטייה... קצת, את יודע, לשכוח את ההיסטוריה או להשכיח אותה. כבר שכחנו שכשישבנו במקומות האלה, חיילי צהל נהרגו יום יום כשהתבוססנו בבוץ העזתי. שכחנו שכשיצאנו, לא עשינו את זה בהסכם. אני תמכתי בהתנתקות. אני חשבתי שכל שטח קבוע שאפשר לשחרר אותו צריך לעשות את זה. אני חושבת שאם היינו עושים את זה בצורה מוסדרת, וחבל לך על כל זה שכל החממות האורגניות שמגדלות שם עגבניות שרי נפגעו בהפצצות האחרונות על חורבות גוש קטיף? קודם כל... לא, זה לא דובאי של הסינגפור... או הקלאבוטל על חורבות דוגית? סינגפור של המזרח התיכון. תדעת מה, האמת צריכה להיאמר, תוכנית ההתנתקות היא הדבר הנורא ביותר שקרה לכל אנשי השטחים תמורת שלום. אני ממש לא מסכימה, תראה, זה לא... לפחות מבחינת דעת הקהל הישראלית. רגע, אוקיי, אני רוצה להגיד לך, נדב, תראה, יכול להיות שאם אני הייתי צריכה להביא תוכנית, אז הייתי עושה אותה בהסכמה דו צדדית, אני נגיד צעדים חד צדדים, בנסיבות שהיו. כשראש הממשלה שרון הביא את התוכנית הזאת, לא עלה בדעתי שלא לתמוך בה. עדיין אני חושבת שזו הייתה תוכנית נכונה. אם היו קצת משחררים גם את הלחץ מעזה, יכול להיות שהיינו נמנעים כן. היום מהמצב שלנו. אז הנה תזכורת מן העבר. הנה. אשקלון לא תהפוך לקו חזית. אני רוצה שתדעו את זה. לא אשקלון ולא מקומות אחרים.
בנושא הזה של ביטחון ישראל וביטחון אזרחיה לא יהיה שום ויתור, לא עכשיו ולא בעתיד. יש טענה שיהיה איום, איום ובריחה, איום על יישובים בנגב. אני עוד לא שמעתי טענה מגוחכת כזאת. צריך להבין, אם לא נצא מרצועת עזה בתוך שנתיים, שלוש, אולי שנה, הטווח יגיע לאשקלון. מזל שנסוגונו. לצערי הטווח הגיע לאשקלון. יכול להיות שאפשר היה לאשקלון. ביום רע. ביום כן. רע, אתה צודק. זה בלתי נסבל, אין חולק על זה בכלל. אני חושבת שיכולנו להימנע מזה, אולי אם היינו עושים הסכמים, כמו שאמרתי קודם, ולכן עכשיו אנחנו ברגע קריטי. ואני חושבת שחובתה של ממשלת ישראל עכשיו להתכוונן ולנסות לשנות את כללי המשחק, אם יחתמו על הסכם הפסקת אש, שיאפשר ערובות למדינת ישראל לשמור על ביטחונה, וגם ישחרר לחץ מהצד הפלסטיני בנושא המעברים במצור הימי. אנחנו נשוב אלייך מיד בנושאים פוליטיים, ברשותך. אנחנו עייפנו מהשיח הביטחוני. אני רוצה לשאול אותך, לתת לך תרגיל לוגי, אוקיי? נגיד, אומרים לך זהבה גלאון, את בידך להחליט האם אולמרט בפנים או לא, ואם הוא בפנים, תדעי לך... או הוא ראש הממשלה. לא, בוודאות, אם הוא בפנים, הוא ראש הממשלה. נדב, אני חושבת שאולמרט לא יכול לחזור למערכת הפוליטית. טוב שנקראתה לו סיבה להתעלות בה שהוא לא חוזר. עבריין שהורשע, שעתירות עומדות בעניינו, עירור עומד בעניינו. זאת אומרת, רגע, אי אפשר להפר אמונים כבר במדינה הזאת? באמת, אל תהיה צדקנית, זהבה. נכון, אני יודעת שזה נורא קטנית. קצת נעילות, קצת מעטפות, למה להיות כל כך טהרן? אני יודעת, כאילו, מה זה כמה עשרות אלפי דולרים שעוברים במעטפות? אני יודעת שאני מתקטננת, אבל... ואני יודעת שאומרים לו יכול להיות ראש ממשלה, בו במחנה השלום. אז אני אומרת לכם שבעיניי, לא כל מי ששר זמירות שלום, הופך או מוצא במחנה השלום מקלט... לא, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. את 4 שנים כבר רוטנת על מדיניותה הסרבנית. אגב, את ועורך בכיר בחדשות ערוץ 2 רוטנים על מדיניות הממשלה הסרבנית. כתב, כתב, סלש, זה. על המדיניות של... רוני דניאל. בדיוק. של הממשלה הסרבנית, ש4 שנים לא עושה תהליך ולא מדברת עם אבו מאזן ולא עושה כלום. אז את אומרת, אני מוותרת על מסע ומתן מדיני, אני מוותרת על בנפיט דיפלומטי, העיקר שהמצורע אולמרט לא יביא לי את הבשורה. תראה, נדב, אני ממש לא רוטנת, אני זוהמת. ועדיין את מעדיפה את זה על פני אולמרט. אני ממש לא, אני לא אמרתי שאני... אז בוא נחדד, רגע, סליחה שאני מחדד שאלתו של נדב. נתניהו או אולמרט, שני פתקים. את צריכה להחליט. את הולכת לנשיא, על מי את ממליצה? אני בנסיבות כאלה מעריכה שלא הייתי ממליצה על אף אחד. לא, לא, בסדר, בואי נשחק עד הסוף, את חייבת. בואי נשחק עד הסוף, אני עכשיו בנימה רצינית. אני לא חושבת שכף רגלו של אולמרט יכולה לדרוך חזרה בפוליטיקה בנסיבות האלה. אני לא מוכנה להכפיף את השקפת העולם שלי ואת הסטנדרטים והעקרונות שלי לטובת... שלום זה ערך עליון. א', עוד לא ראיתי את אולמרט עושה שלום. ב', אני עוד לא רואה אותו עושה שלום. ויש דברים שאני לא יכולה לעבור עליהם בסדר היום. נכון, הוא לכאורה במחנה שלי. אני לא נותנת לזה. אבל הוא כבר די פסה. ציפי לבני מצטרפת. איך את מסבירה את העובדה הזאת, שמכל הדיבורים הזה שצריך להתאחד מול נתניהו, יהיה ככה, עבודה, יש עתיד, עבודה, קדימה, ציפי, אתם, ולא יודע אם נספור את אהוד ברק שם. ואלדד יניב כמובן. ואלדד יניב כמובן. המפלגה שהדבר הבא. כן. זה רק אצל נדב פרי, זה הדבר הבא. חצי נחמה וחצי. אני רוצה לומר, אני לא יודעת, זה נראה לי מאוד תמוע. ציפי לבני עמדה בראש מפלגה של 28 מנדטים. מה בדיוק היה? מרץ על 3 המנדטים שלה עמדה כאן בחזית המאבק נגד גל החקיקה האנטי-דמוקרטי. מרץ על 3 המנדטים שלה בלמה חוקים נגד בית המשפט העליון ונגד תקשורת חופשית. אז אני לא יודעת, אני לא מכירה מישהו שעוצר את נשמתו, אני חייבת לומר. ציפי לבני אישה ראויה. הנה עוד אישה ראויה, לפחות דמותה. כפי שבא לידי ביטוי, בעימות איתך רק לפני שעות ספורות. הנה. במקום לשקוע שוב בתוך מעגל הדמים הזה, הגיע הזמן שננסה לשוב בדרך של הידברות, ולמצוא פתרון אמיתי. צריך לכבוש את עזה ולהחליט אותה לשני חלקים! שני. מה זה? זה לא מקובל מה שקורה פה! לכי תבואי בטלוויזיה של הערבים, יסוס טבריאני! אני אחנוק אותך! אחנוק. ואחרי שעתיים אני פותח טלוויזיה ורואה את שתיכן באימות. וזה דרך אגב לא היה יותר מדי שונה ממה שראית כאן. איך את מסבירה את זה? את אל מזק שעושה חיקוי נהדר? כן, האמת שהיא הכי גדולה. לא, אם כי החיקוי של סמו את מירי רגב יותר מזכיר. אני מצטערת שככה משתקפת המציאות, אני מביעה את דעתי, אני ממש מצטערת ש...
שכך מירי רגע וביע את דעתה. על מה את מקבלת יותר אס-אמסים, אבל על ההופעה הזאת או על הופעה שלך בפריים טיים של ערוץ 2? בוא נאמר של ההופעה הזאת. על ההופעה הזאת. ברור. נראה לי שעל ההופעה הזאת את גם יותר משכנעת, לפחות חלקים בציבור. שאני רוצה שני ולא שתי, בדיוק. אתה מתכוון? יש בזה משהו. טוב. כן, אז בקיצור, תני לנו ערכה כמה מנדטים אתם מביאים. אני חושבת שמרץ יכולה לא רק להכפיל את כוחה, והיא יכולה אפילו לשלש לאט את כוחה. לאט לך, חברת הכנסת גלון. יש דיבורים גם שביום רע אתם בסכנה להחזיר חסימה. אני ממש לא מקבלת את זה, ואני לא מוכנה שאפילו אתה תעלה את זה. תחזור בך. לא... אני חוזר בך, אני מצטער. בדיוק. מה, עם קדימה? בדיוק. אני רוצה לומר לך שאם אחרי המלחמה והאם מעמידה, באמת אני חושבת האמיצה של כל, כל הסיעה שלי, המפלגה שלי. קצת חבל אבל שהרשימה שלכם לא ממש אטרקטיבית, נכון? מוסי רז, זה כלום, אני לא מבין. ונדב ועמית, אני קוראת לכם לסדר, אני חושבת שיש לנו רשימה נהדרת. כן. ונבחרת באמת נהדרת. נבחרת החלומות של 97. איזו, לא, זו נבחרת פשוט נהדרת, עם אנשים חדשים וצעירים. אנחנו לא חיפשנו כוכבים מהגורן ומהיקב, אנחנו ראינו מה היה כשקדימה אספה כוכבים, ונראה מה יהיה כשאחרים אספו כוכבים. יש לנו אנשים שגיבשו את השקפת העולם שלנו, שלהם בפעילות אצלנו, אנשים צעירים, נשים צעירות, מועמד ערבי. איפה אתה רואה נבחרת יותר טובה ממרץ? אני לא מכירה, אני חייבת להודות. טוב, נחפש ונחזור אליי. חברת הכנסת זהבה גלאון, תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה לשניכם. יפה.